שלום וברכה. ערב חג הפסח תשע"ט. חג הגאולה, חג השמחה. כל המשפחה תשב מסביב לשולחן, מסביבים כמובן בעונג, מסביבים כמו בני מלאכים, עם כלים נעים ויפים, כיאה לבני מלאכים שיצאו מהגאולה. ואנחנו לוקחים את המצה, שזה לחם עוני, ואומרים, הלחמה עניה, לחם עוני, דיאכלו אבטנה. אנחנו אומרים את זה לפני מגיד רחצה, לפני שאנחנו אומרים את כל ההגדה. לכאורה, אנחנו עדיין בגלות, בפרט בזמן שאנחנו אומרים את זה, מה אנחנו אומרים, הרחמנה דיאכלו אבטנה בערי מצרים, והיום מה? היום אנחנו בגאולה? ודאי שעדיין לא. אומר המגיד מדובנה משל, לאדם אחד שהיה עשיר וירד מנכסיו. אבל גם כשהוא היה עשיר, הוא כל פעם נהג לאכול לחם עובש, כל יום הוא אוכל טיפה לחם בתקופת העניות שלו. וכשהוא ירד מנכסיו, הוא התארח אצל חבר שלו עשיר, בא לעשיר, אומר לו, אני רוצה בבקשה לאכול, אומר לו, בבקשה, אומר לו, תביא לי בבקשה לחם מעובש. שואל אותו העשיר, אומר לו, מלך שאתה עני ואתה בבית, אבל אני מביא לך לחם, אתה מבקש לחם עוני, לחם מעופש, עם עובש, ממש ככה. אומר לו, לא, אל תדאג. אני כשהייתי עשיר, הלוויתי למישהו 50,000 זהובים, ואני עוד מעט אקבל אותם עוד חודש ואני אחזור לעשירות שלי. לכן מה שעכשיו אני עני זה באופן זמני. אותו דבר עם ישראל. אנחנו נמצאים אמנם בגלות, עוד לא הגענו, איך אומרים, לבניין בית המקדש, אבל אנחנו יודעים שזה רק זמני בדרך לגאולה האמיתית. ככה אנחנו צריכים להתנהג כל אחד ואחד. כל אדם חייב לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים באמת ובתמים, בהבנה ובאמונה אמיתית. יהיה רצון שנזכה לא רק להרגיש ככה, אלא באמת נצא לחירות האמיתית שלנו, חירות הנפשית, כל אחד ואחד בחירות האישית שלו, ובכך נזכה לגאולה השלמה, אמן ואמן. שבת שלום וחג שמח.